אני מסתכל באתר של משרד של מינהל התכנון הארצי, ואני רואה שב-22.11 פג התוקף של חיפה כוועדה עצמאית מיוחדת. האם אנחנו פועלים כוועדה עצמאית או כוועדה עצמאית מיוחדת? אנחנו עברנו בקרה מאוד יסודית. רוב הגופים נתנו המלצות. רובם המוחלט היה להאריך את הסמכות. מנהל התכנון הודיע לנו שהוא עדיין לא קיבל מכל הגורמים. הוא התנצל על זה שיש עיכוב. רק שהוא ישלים והשר יחתום, נקבל הערכה. ולכן כרגע אנחנו לא ועדה עצמאית מוסמכת. אנחנו לא מביאים לדיונים נושאים עם שחורגים מסמכות של הוועדה בלי ההסמכה הזאת. יש תוכניות שכרגע לא בסמכות ועדה מקומית. אנחנו נביא אותם רק להמלצה, וועדה מחוזית תהיה הגורם המחליט. זה המצב כרגע. האם התוכניות האלה הן תוכניות... לא תוכניות, זה בקשות להיתר. בקשות להיתר הן בקשות שאנחנו... בקשות דרך אגב של מבנים מעל 6 קומות. האם הבקשות האלה... אין בעיה, זה בסמכות. גם תוכניות מתאר, יש תוכניות שבסמכות ועדה מקומית לא מוסמכת עצמאית, כמו שינוי בקו בניין, דברים כאלה. אנחנו עושים את המיון ומביאים לכאן תוכניות רק שהן בסמכות הוועדה בשלב ביניים הזה. אני דרך אגב חייב לציין שגם בעבר, בפעם הקודמת שהוארכה הסמכות, גם שם היה עיכוב משמעותי. כמעט שנה חיכינו, וכמובן שנהגנו לפי הכלל שאנחנו מביאים רק תוכניות שבסמכות, ולא, בתקופת הביניים אין סמכות, חד וחלק.